הגענו אל הרבי בשמחת תורה, רצינו קצת לראות מה נעשה באווירה של שמחת תורה, התפלנו שהאווירה הייתה מאוד אופטימית, הגענו בשמחת תורה, נכון שזה שמח והתכוננו, אבל לנו הייתה איזו מועקה על הלב שלא הבנו מה קורה. הרבי, כשהגענו לבית הכנסת, לבית המדרש, קראו לנו, הרבי עשה תנועה ביד, וקראו לנו לעלות למעלה, הוא ראה אותנו, אותי, שאני הייתי נציג המחלקה לתרבות תורנית בארצות הברית, ואת קונסול ישראל בניו יורק, שלמה לוין, שהם, שיעלה איתי למעלה אל הרבי. התפילה נעצרה, זה היה לפני פתיחת הארון, לפני הרקפות, והרבי הזמין אותנו אליו, והוא עמד על יד סטנדר, ואנחנו עמדנו לידו, ובמשך כמעט כשעה הייתה שיחה בינינו, שהתנהלה כשבתוך האולם שקט, דממה, ואף אחד לא מדבר, וכולם מתרכזים בשיחה שלנו. זה היה מעמד מאוד קשה, מכיוון שאנחנו לא ידענו מה עומד לקרות, מה הרבי רוצה מאיתנו. הרבי פתח והתחיל, והוא התחיל בדברים אופטימיים. הוא אמר שהוא לא רואה את הבעיה כבעיה כל כך חמורה, ואנחנו יכולים לצאת מהסבך של המלחמה. הוא אמר שהוא לא מבין למה ישראל לא כובשת את דמשק. אז כבר הייתה נסיגה של הצבא הסורי, הצבא הישראלי חזר וכבש את רוב רמת הגולן, והגיעו עד לקווים הקודמים. והרבי אמר, מדוע אתם לא כובשים את דמשק? הרי בסופו של דבר דמשק היא האויב האולטימטיבי, האויב הקשה ביותר של עם ישראל. הוא אמר גם שעד שלא יכבשו את דמשק ועד שלא יפילו את סוריה, לא ייגמר הסכסוך הישראלי-ערבי, משום שדמשק היא מסמלת את כושר העמידה של העולם הערבי. דמשק היא הקוץ בעיניו לגבי ירושלים. והוא אז דיבר איתנו הרבה על מדרשים זוהריים שאומרים שאם אמרו לך ירושלים חרבה ודמשק חרבה, אל תאמין. אם אמרו לך ירושלים עומדת ודמשק עומדת, אל תאמין. אבל יש אפשרות הפוכה, שירושלים תיפול חס וחלילה ודמשק תנצח, או ההפך, דמשק תיפול וירושלים תנצח. ועד שזה לא יהיה, אין שום סיכוי לשלום עם העולם הערבי. כלומר, השלום לעולם הערבי עובר דרך כניעה מוחלטת של סוריה. אנחנו, כמובן, אני ושלמה לוין, הקונסול, ניסינו להסביר לרבי שקיים חשש שאם ישראל תכבוש את דמשק, הרוסים יתערבו במלחמה וחס וחלילה יכבשו את ישראל. היה איום, אולי מרומז ואולי דיפלומטי, באוויר, שהפחיד מכניסה ישראלית יותר מדי עמוקה לסוריה, כאילו הרוסים התערבו לטובתם של הערבים, ואז מצבנו יהיה רע מאוד, לא בטוח מה יעשו האמריקאים. הרבי אמר, לא, אין טעם, אין היגיון בתפיסה הזאת. הוא אומר שהרוסים סתם מאיימים, לא צריך לחשוש מהרוסים. האמריקאים מעוניינים שאנחנו ננצח את הסורים, הם רק לא אומרים לנו את זה. אבל המדיניות שלהם מובנת, והם יודעים שסוריה צריכה לקבל את המכה שלה כדי שיגמר כאן הסכסוך. והרבי ביקש מאיתנו, בתום שיחה ארוכה מאוד, שנחזור עוד באותו ערב, זה היה ליל שמחת תורה, מוצאי שמחת תורה שלנו, שאנחנו הישראלים היינו, כמובן זה יום טוב שני של גלויות, שנחזור לארץ ונטלפן כל אחד למי שהוא מכיר ויכול לטלפן לראש הממשלה או לשר הביטחון או למישהו אחר מראשי השלטון בישראל, ונודיע להם שהרבי נותן פקודה. אני לא זכרתי בדיוק אם הוא אמר אני נותן פקודה, אבל נדמה לי שכן. שהוא אמר, אני נותן פקודה לכבוש את דמשק, כי זה צריך להיות התוצאה של המלחמה. הוא לא דיבר על מלחמת גוג ומגוג במפורש, אבל הייתה לי הרגשה שהוא רוצה להפוך את המלחמה הזאת למלחמה הסופית, כדי שעם ישראל ינצח פעם אחת ולתמיד בסכסוך הישראלי-ערבי. ולכן הוא אמר, תסעו, תגידו בשמי שאני נותן פקודה לכבוש את דמשק. מה שאני יודע, ששלמה לוין טלפן ללשכה של גולדה, ראש הממשלה, אני, מה שאני יכול לספר מעדות שלי, הגעתי בנסיעה מטורפת לפרקווי,
ששם גרנו מקרונייטס, הגענו בלילה, מאוחר, טלפנתי מיד לתל אביב, חיפשתי את זבולון המר, שהיה ידיד שלי, הוא היה אז חבר ועדת חוץ וביטחון, מראשי הצעירים במבדל, אשתו אמרה לי, מנחמיה, אמרה לי שהוא נמצא בישיבת ועדת חוץ וביטחון, והיא נתנה לי את הטלפון של ועדת חוץ וביטחון, שישבה במשרד הביטחון בתל אביב. טלפנתי לשם, ביקשתי שיוציאו אותו מהישיבה, דיברתי איתו, סיפרתי לזבולון המר על כל השיחה שהייתה לי עם הרבי, ובעיקר המסקנה שהרבי אומר שיש לכבוש את דמשק. וגם אז זבולון אמר לי שהוא חושש שיש בעיה עם משה דיין, שר הביטחון, שפוחד מהתערבות רוסית. בזה סיימנו את העניין, ביקשתי ממנו שיעביר הלאה את ההוראה של הרבי שישראל צריכה לסיים את מלחמת יום הכיפורים בכיבושה של דמשק. כעבור חצי שעה אני מקבל טלפון מתל אביב, על הקו היה יצחק רפאל, שגם הוא היה חבר כנסת והיה מראשי המבדל, הוא ביקש גם לדעת בדיוק מה הרבי אמר, הוא גם ביקש לדעת מה ענינו לו בוויכוח שהיה על הבמה לפני פתיחת הארון והקפות שהיו בבית המדרש. סיפרתי לו שוב שהרבי אומר לכבוש את דמשק, ואז אומר לי יצחק רפאל, יש בעיה, משה דיין פוחד פחד מוות מהתערבות רוסית, והוא נתן הוראה לא להתקדם מעבר לקווים שישראל הייתה בהם לפני מלחמת יום הכיפורים.